לא תכננתי את זה, אבל הסרטון הזה יוצא ביום שבו נפתח הקו השני של הרכבת הקלה ממרכז העיר למלחה דרך גבעת רם, אז תתחדשי ירושלים. ועכשיו לסרטון. עליתי לירושלים לבלות כמה שעות בספרייה הלאומית החדשה. בעצם לא התכוונתי ליצור ביום הזה שום סרטון, אבל יצאו ממנו שני סרטונים. גם הסרטון הקודם על הגדרות בקמפוס גבעת רם, וגם הסרטון הזה על הספרייה הלאומית. או מה קורה כשבונים בניין מצוין בסביבה שבה הולכי הרגל הם סוג ב', ואיך הביטחון שוב רומס את התכנון. אז נהניתי מאוד מהספרייה הלאומית. מצאתי מלא ספרים ישנים. תראו, זה מילון השפה האיטלקית ב-24,000 עמודים של כתב קטן. מצאתי גם אזור של ספרים על עירוניות, וקראתי איך האירופאים של ימי הביניים המשיכו לחיות בערים רומיות, ערים שהן בעצם רוחות רפאים נבובות של אדריכלות וטכנולוגיה של ציוויליזציה שקרסה. לא ראיתי את כל הבניין, כי לא באמת התכוונתי לצלם סרטון עליו, ביקרתי רק באולמות העיון, ואהבתי במיוחד את המסדרונות הפתוחים העגולים, שיוצרים תחושה נעימה של שוטטות חופשית, כמו שמבנה ציבור צריך להיות. הספרייה הלאומית הזכירה לי מאוד את הספרייה הכי יפה שיצא לי להיות בה, ספריית מחוז אישיקאווה בעיר קנזאווה ביפן. היא גם בנויה בצורה מאוד דומה, ואם משווים לספרייה ההיא, אז שיפור קטן שאפשר לעשות, כמו בכל מרחב ציבורי בישראל, זה שיהיה יותר wayfinding, שלטי התמצאות ויזואליים, כדי לעזור למבקרים להרגיש עוד יותר בבית, להבין במבט אחד מה עוד יש במבנה, ואיפה אתה נמצא. ספרייה זה אולי המוסד הציבורי הכי מכיל שיש. הוא פתוח לכולם בחינם. והאדריכלות של הבניין מראה את זה. הבניין מזמין שישהו בו ובסביבתו. האדריכלים עשו חיבור נהדר לרחוב. בתוך קירות הבניין מוטבעים ספסלים, שמקורים ומוגנים משמש ומגשם. חלום של כל רחוב עירוני. אבל הספרייה הלאומית היא נזם באף של חזיר. אני רוצה לומר שזה בניין שמשתוקק להתחבר לסביבה העירונית, אילו רק הייתה כזאת. קריית הלאום זה אולי המקום עם הדיסוננס הכי גדול בישראל, בין כמות מבני הציבור שבו, לבין הנגישות שלהם בהליכה. בהליכה ביניהם ובהליכה מהתחבורה הציבורית אליהם. הספרייה ממוקמת על דרך רופין, שעשירה במוסדות ציבור. עבור חיפאים או תל אביבים כמוני שלא כל כך מכירים את ירושלים, אני אעשה אוריינטציה קטנה. אז זאת התחנה המרכזית, מרכז העיר, רחוב יפו, העיר העתיקה. ככה עובר הקו האדום של הרכבת הקלה. אז בעצם כל האזור הזה זה קריית הלאום, תראו, ממש באמצע. וקו L3 של הרכבת הקלה שיפתח ממש עוד מעט עובר ככה. נכנס לתוך קמפוס גבעת רם שזה זה. אז תראו, כאן נמצאת הספרייה הלאומית החדשה, היא לא מסומנת פה כי המפה ישנה קצת, וממש סמוך אליה מוזיאון ישראל, ומוזיאון ארצות המקרא, ומוזיאון המדע. יש את האוניברסיטה, והכנסת, ורוב משרדי הממשלה, גן סאקר, וגן עמק המצלבה, וגן רופין החדש. כל כך הרבה מוסדות ציבור ואתרים סביב דרך רופין. עכשיו, דרך רופין זה כביש של 1.5 קילומטר, אבל לאורך 1.5 קילומטר של דרך רופין, אין שום מקום לחצות אותה, חוץ ממקום אחד באמצע. מהירות הנסיעה חשובה יותר מהנגישות הרגלית בין כל האתרים האלה. הנה הספרייה הלאומית, ומולה נמצא פארק רופין החדש, וסמוך אליו מוזיאון המדע. ממש מול הספרייה וצמוד לפארק יש תחנת אוטובוס. איזה אזור נחמד לטיול משפחתי שאפשר להגיע אליו באוטובוס, לחצות את הכביש לספרייה, לחצות חזרה, לטייל בפארק, רק שאין מעבר חצייה. אז משפחות שרוצות לחצות בין הספרייה לבין הפארק ותחנת האוטובוס ומוזיאון המדע, חוצות בכיף 4 נתיבים של תנועה מהירה. אם רוצים לחצות במעבר חצייה, צריך ללכת עד הצומת, והדרך הזאת לוקחת 9 דקות, במקום פשוט לחצות את הכביש הזה. אז כמובן שאף אחד לא ילך 9 דקות עד מעבר חצייה וחזרה. אני הייתי עם אופניים, וכשיצאתי מהספרייה ראיתי שממש מולי יש שביל אופניים, רק שהוא בצד השני של הכביש, ובסך הכל רציתי להגיע מהספרייה אליו. אז זאת הדרך שהייתי צריך לעשות, להחליף נתיבים בכביש של 3 נתיבים לכיוון. בעצם מעברי חצייה יש רק בצמתים, ופה אין כמעט צמתים, וכמו שכנראה יגיד לכם כל מהנדס תנועה, מה שמקובל בישראל זה לעשות מעברי חצייה רק בצמתים.
אבל לעשות מעברי חצייה רק בצמתים בתוך העיר כשהמרחקים כאלה גדולים מראה זלזול עמוק בהולכי הרגל. לתת להולכי הרגל את הפירורים, את המינימום ההכרחי. אז לא משנה כמה הבניין עצמו יהיה טוב, אין תקנה למרחב עוין. וזה נכון לא רק לדרך רופין. כל קריית הלאום שנמצאת ממש בלב ירושלים היא אזור עוין להולכי רגל. תשוו את רשת הרחובות הזאת עם מרחקים של כמעט קילומטר בין צומת לצומת וכמעט קילומטר בין מעבר חצייה למעבר חצייה לרשת הרחובות במרכז העיר, בנחלאות וברחביה. עכשיו אפשר לחשוב בתמימות שקריית הלאום בעצם תפקידה להיות כזאת. מונומנטלית, גרנדיוזית, בניינים גדולים, בלוקים גדולים, מרחקי הליכה גדולים. אבל אפשר לבנות עיר מונומנטלית, גרנדיוזית, שבנויה בשביל בני אדם שהולכים בה. הרי בירות עם כבוד והדר לא נולדו בעידן הרכב הפרטי. מקומות יכולים להיות יפים ומהודרים ומכובדים, וגם להיות ידידותיים לבני אדם שהולכים בהם. תראו את הסביבה ההליכתית של בנייני ממשל חשובים אחרים, כמו עיריית ירושלים וכל מרכז העיר, עיריית תל אביב, עיריית חיפה והדר שהיה בירת הצפון, שכולם בנויים בתוך אזור הליכתי עם רשת רחובות צפופה. או אם הולכים אחורה בזמן, אז העיר העתיקה שמלאה באתרים שמושכים אין ספור מבקרים, או כל עיר עתיקה אחרת בהיסטוריה, עם בנייני ציבור וממשל ותרבות גדולים, מרומא וקוסקו ועד פריז ובואנוס איירס. אין תירוץ לזה שקריית הלאום תקועה באמצע ירושלים כחומה, כמקום שמדיר בני אדם, לא מאפשר שוטטות, ומרחיק בני אדם מבנייני הציבור שלהם, כולל כל המוזיאונים שיש פה והפארקים והספרייה והאוניברסיטה. וכאן ממש מתבקש להכניס הערה פילוסופית, ותחליטו אם אתם מסכימים או לא, שבנייני ממשל הם גם קצת משל, והרחקה פיזית של הציבור מבנייני ממשל משפיעה גם על היכולת של אנשים להרגיש שהם משפיעים ויכולים להשתתף בהחלטות. ובבקשה אל תספרו לי על הבטחה. הבטחה היא לא תירוץ לתכנן חלק כל כך מרכזי מהעיר סביב רכב פרטי בלבד. ברור שיש דברים שצריך לשמור עליהם. אין בעיה, אפשר לעשות כמו בחיפה או בתל אביב, לשים את משרדי הממשלה החשובים בכמה בניינים ולהבטיח את הכניסה אליהם. זה לא מחייב שכל הסביבה העירונית סביבם תהיה כל כך מוטת רכב פרטי עם חניונים ענקיים מוקפים בגדרות ומעברי חצייה במרחקים כל כך עצומים. אין שום קשר להבטחה. ועוד משהו לגבי תחנת האוטובוס הזאת, במקרה צילמתי גם את תחנת האוטובוס של אחותה היפנית של הספרייה הלאומית, בלי לדעת שעוד 3 שנים אשתמש בתמונה הזאת בסרטון. שם, בקנזאווה, גגון תחנת האוטובוס הוא המשך ישיר של מבנה הספרייה ומחובר אליו. אז גם בגשם אפשר לצאת מהספרייה ולעלות על האוטובוס בלי להירטב. ככה מחברים מבני ציבור לתחבורה ציבורית ונותנים כבוד לנוסעים. קשה לי לחשוב על הרבה מבני ציבור בארץ שבהם התחנה היא ממש חלק מהמבנה. אוניברסיטת חיפה היא דוגמה טובה. בספרייה הלאומית יש מזנון נחמד עם מקומות ישיבה בחוץ. המזנון נמצא בצד הצפוני של המבנה, אז זה מושלם ליום חם, כי הבניין עושה צל על אזור הישיבה. אבל בירושלים לא תמיד חם, אז מה עושים אם רוצים לתפוס קצת שמש? נראה שהאדריכלים תכננו פה מעבר מהגינה הפנימית המוצלת להמשך שלה, שהוא גינה שמשית. אבל אז, כנראה לכאורה, בא קצין הביטחון והורה לגדר את המעבר. אז הגישה לגינה השמשית היא רק מהרחוב, והגישה לגינה המוצלת היא רק מתוך הבניין. וכך, כמו במקרה של גבעת רם, כוונות טובות של אדריכלות או תכנון עירוני מתרסקות שוב אל צוקי דרישות האבטחה שאין איש מעז לערער עליהן.